אז פה יש לנו דפניות, דפניה מגנה, קצת קשה לראות. גם יש לי פה, אינדסתי פה, ערכה לארטימיה, אני מבקיע ארטימיה כי בדיוק היה לי השרצות ודגיגים קטנים. פה יש לי תולעי טוביפקס, כן, גם בקופסאות האלה טוביפקס, שכאן אני, זה התולעים שמוכנות להאכלה, אפשר ממש לראות אותם, תולעים חיות. וכאן יש לי תולעת מסוג אחר שהבאתי מארצות הברית, את זה לא ראיתי בארץ, זה נקרא בלק וורמס, שזה סוג של, מין סוג של שלשול שחי במים, הוא הרבה יותר קטן משלשול רגיל. בלק וורמס זה מאוד נפוץ בארצות הברית, אז יש לי פה חווה שונה לתולעת הזאת, שזה אגב האוכל הכי טוב שיש לי. בנוסף, באמת בנוגע לאוכל, אז אני אוהב לתת לדגים הרבה הרבה מגוון. אני גם מחזיק אוכל כפות, תולעי דם כפות, brine shrimp כפות. גם אני מאכיל את הדגים בלבבות בקר, לבבות בקר תכונים. וכל פעם אני תופס איזה משהו, אני מוצא זחלים של משהו, אני אביא כאילו, אני אוהב מאוד לתת להם גיוון. גם החלזונות שאני מחזיק, יש פה את כל החלזון, שקוראים לזה קרני אדום, שמעתי כל מיני שמות לחלזונות, אבל החלזונות מתרבים, אני מורך אותם, ואז הדגים גם אוכלים את זה. אז באמת שיש להם המון המון מגוון של אוכל שהם אוכלים, וזה מאוד עוזר למצב שלהם, לזה שהם תמיד מוכנים להתרבות, תמיד הם נקבות מלאות, ומאוד קל להרבות אותם, שזה נחמד. בואו נמשיך לסלון, לעבר הגדול יותר. אז זה אקווריום בסלון, אקווריום 300 ליטר. יש פה המון המון דגים, המון דברים מיוחדים שבטח זה לא לסרטון הזה, באמת לא נצליח לתפוס אותו בדברים שמתחבים פה. אבל ככה בכללי, אז באמת יש פה מאחורה את המשאבה של הפאוור פילטר של האקווריום הגדול. בואו נתקרב קצת עם המצלמה. אז פה כן, ככה זה נראה בפנים. כן, יושב על הדופן, וגם כן מארצות הברית. יש את הדברים האלה, הביו-רילס, ובפנים יש את הדברים האלה שנשלפים, עולים, יורדים, ממש בקלות. אני רואה שצריך לנקות אותם גם, באמת. אופה, יצא קצת ז'חלה אקווריום. אוקיי, נעשה לזה ניקוי. אז יש פה דיסקוסים, יש פה כל מיני דגים נחמדים. בואו ננסה לתפוס את ההפביק. האמת שיש לי ההפביק שבדיוק ראינו את התינוקות, אז פה יש נקבה שהיא בהיריון, שהיא נולדה פה, ממש הגיעה לגודל יפה. היא עדיין, יש לה עוד איזה, נראה לי אולי אפילו שבוע עד שהיא תשריץ, אבל היא כבר די מלאה. יש שם כמה זכרים, יש פה זוג שהוא כל הזמן ביחד, הזכר והנקבה הזאת, הם כל הזמן ביחד. זה היה יפה אחרי ההיריון הקודם לראות אותם מזדווגים. וזהו, בעצם כמעט כל הדגים פה נולדו אצלי. יש פה סמסונים, סייפנים רגילים, כל מיני מולים. יש לי אנדלרים מסוג ממש יפה, אבל עוד פעם יש פה המון דברים מעניינים, אני לא אנסה יותר מדי לתפוס את זה כרגע. בטח אני לא אצליח אם אני אנסה, יש פה יותר מדי דברים. אבל זהו, זה בעצם אקווריום זה פשוט. אז זהו, אם יש לכם שאלות כלשהם, דברים שתרצו שאני אעשה סרט בעתיד, אולי להתמקד במשהו יותר ספציפי, אני אשמח. כמובן שיש לי הרבה דגים מעניינים שיכול להיות באמת מעניין לעשות איזה סרטון, להראות על הרבייה ולהסביר על הרבייה, שזה דבר שעוד לא עשיתי, איך להרבות דגים מסוגים מסוימים. נגיד הדגי קרב, כן יש לי וידאוים שאני צילמתי את הרבייה עצמה והכל, אבל בלי הסברים, זה רק הוידאו של הרבייה. אולי אני יכול לשלב את זה באיזשהו סרטון אחר, למרות שאת ההורים שם כבר אין לי. בכל אופן, מקווה שנהנתם, אני אשמח לשמוע, לקבל קומנט, הערות, כל דבר שיש לכם לתרום, יעזור לי, יעזור לי לעזור לכם, אז אשמח לשמוע מכם. תודה רבה שצפיתם.